ובכן, היום התחלנו סדרה חדשה. שמי אוהד, ומקווה שתענו. ובכן, פתחתי עולם. הרגע התחלתי אותו. כן, רואים. כן, ואושר פה איתי, חברי הטוב. אתם בטח מכירים אותי מאושר שייט, או OJN3. שכנראה אוהד בגלל שעצלן מדי הוא משתמש לי גם כמו שמשתמש. נכון. אוקיי, זה היה מוזר ומפתיע. טוב, אני אקרוד קצת עצים ואני אחזור אליכם. ביי. ובכן, חזרנו. קראתי כמות נכבדה של עצים. נכבדה הכוונה המון. ועכשיו בוא נחפש לנו מערה. לפני זה נהרוג פרה. ועוד פרה. ועוד פעם. ועכשיו נהרוג פחם. זה אפשרי? כן. אתה תהיה רעב מזה, תסתכל. פיצות ואוכל. תגיבו לי מה לעשות, כי אני לא יודע מה לעשות בינתיים, אז תגיבו לי מה לעשות. נגיד לבנות בית, ואז מה לעשות אחרי הבית, איזה מכונות לעשות. שכחתי לעשות את זה. יש פה המון מודים. עכשיו בוא נערך לעשות מיינינג. ולהרוג את הפרה הזאת גם. בואי. מאיפה היא? טוב, ניתן לה לברוח. טוב, אני אחזור אליכם כשאני אמצא מערה. מה זה? ביי. יאללה ביי. טוב. שלום, חזרתי והגעתי למערה. או שאתה יכול להנמיך? סליחה, פשוט נו. תגידו לי בתגובות אם אתם רוצים לראות שאני חופר או שאני אחפור בזמן שאתם לא רואים. ותאמרו לו אם אתם רוצים שהוא ואני נעשה סרטונים ביחד. ואם אתם רוצים שאני ואושר נעשה סרטונים ביחד. אם כן, תלחצו על הלייק הזה. ואם כן, תעשו לייק. אם לא, עדיין תעשו לייק. מה טוב. זה חומר. בוגד. רגע, אתה לא מצלם עכשיו? אני כן. למה אתה לא מדבר? מה להגיד? דבר. ספר קצת על עצמך, צופים אוהבים לשמוע כדי לדעת על... אז בוא תספר אתה אוהב גם לדבר. בוא דבר. אוקיי. רגע, אתה באמת מציין עכשיו? כן. ובכן תראו, בגלל שאת לא במוד לדבר עכשיו אז אני אדבר. תראו, כן, כואב לי הגרון קצת. ובכן תראו, לפי מה שאתם רואים עכשיו את פשוט חופר, אבל אני אחפור לכם קצת בזמן שהוא חופר. אבל באמת, בואו נגיע אל העניין. הכל בחיים מתחיל ממשהו אחד.
מאיך אתם נותנים את הרצון שלכם למישהו או למשהו אחר. איך אתם מגיבים אליו, אם אתם תומכים ברעיון, אם אתם אוהבים את זה, או אם אתם חושבים שזה סתם. תאמרו מה אתם חושבים. בערוצים האלה אף אחד לא ישפוט אתכם. אלא אם אתם מקללים, אז אנחנו נאלץ למחוק לכם את התגובה. אבל בכלל, אנשים טובים באמצע הדרך. אנשים טובים מאוד! אם מי שמכיר את זה, אני נותן לו כפה חזקה. לא באמת. כי אין מצב שאני באמת אפגוש אותם אי פעם. ואני מדבר לא בשם, ואני לא מדבר בשם אוהד, אני מדבר בשם עצמי. נכון. עכשיו תראו. בואו אני אספר לכם קצת על אוהד. אני דווקא מכיר את אוהד מכיתה ב'. ונו, הוא אחלה של בן אדם. הוא מהאנשים האלה אל תעצבנו אותם. רק אומר, לא ממליץ על זה. אז תעשו סאבסקרייב קטן, או סאב, או איך שלא תקראו לזה, כי אני קורא לזה לעקוב. ותסתכלו עליו, כי הוא הולך גם כן לשחרר סרטונים כאילו אין מחר. כמו שאני עושה, ככה גם הוא. ובינינו יש מחר. ולנו גם מה? ובינינו יש מחר. טוב, אני אחפש מקום טוב לבית ואני אחזור אליכם. למה הוא הולך לעשות המון חתיכות, אז ביי. שלום, חזרנו. ומצאתי פה מקום די נחמד, כי יש פה הרבה חול, זכוכיות, והרבה עצים של מודים, והרבה חיות ופירות וכל מה שאתם רוצים. ומצאתי כמה מערות לפני, ועכשיו יש פה גם ג'ונגל. אז אני חושב שזה יהיה אחלה מקום לבית. אז אני חושב שעכשיו אני אתחיל לבנות את הבית. אוקיי, אנחנו בינתיים נבנה את הבית. אז על איזה סוג של בית אתה הולך? אתה הולך על... אני הולך על... לבנות לי... אתה הולך על 5 על 5, 11 על 11, 10 על 10? לא, אני הולך לבנות לי כמו עיר, כי זה מה שאני אוהב. סלש אחוזה, נכון? סלש אחוזה. כאילו בית גדול מאוד ש... בינתיים זה רק בית זמני. עם הזמן הוא מתרחב. בדיוק. ואז, מה? עם כל הכבוד, you can do it! אם מישהו הבין את המשמעות הזאת, הוא חכם, כי הוא גאון. עכשיו תראו, אנחנו ניצור לנו פה את הפרנס, אנחנו ניצור לנו פה את הדברים הבסיסיים, כמו שכולם יודעים שצריך לעשות במיינקראפט ככה. הרטן טמבלן. עכשיו תראו, לפי הידע שלי מאוד, הוא הולך לבנות בית שזה כאילו, שהוא יכול לקפוץ בתוכו, אבל שבכל זאת הוא יהיה יפה. שזה בעצם תיאור שלו. אפשר לקפוץ שם ושהוא יהיה יפה עם חלונות. ושיהיה גדול, שיהיה חשוב גדול. נכון. אין לי שמץ לוקה. ואני הולך ליצור לנו פתיח יותר מאוחר, בעוד כמה פרקים אולי. גם לי, גם לא. גם לא, כן. גם לי. בגלל שהוא חכם יותר ממני בעניין הזה. בינינו זה בכל עניין. חוץ ממיינקראפט. אבל בעיצוב אני יותר טוב. לא, בבנייה אני טוב. אני יותר טוב בבנייה. טוב, נראה לי נכין לנו מיטה. מה הן מפחדות מהקומבה? אופס, נשבר.
לא נורא. נשבר, נעשה אחד חדש. תגידו, שלומי שבת זה זמר ישראלי? כן. שלומי שבן? שלמה ארצי? שמעון בוסקילה? מאיפה אתה מביא את השמות האלה? אני לא. זה כאן. אמרה שמעון בוסקילה. יא בבא. רגע, כמה זמן אנחנו מצלמים? טוב, פחות רבע שעה. נבדוק שנייה. רגע, אנחנו בודקים וכבר נחזור. טוב, חזרנו, נשאר לנו בערך עוד 5 דקות. ובזמן הזה אני רוצה שעכשיו תרדו תאמרו לנו מה אתם חושבים. תאמרו לנו מה אתם חושבים על הסדרה ואיך אתם רוצים שנמשיך אותה. איך לשפר אותה גם. ומה עוד לעשות בהמשך הסדרה. ואם אתם רוצים אותי לדבר שמה, או שאתם רוצים אותי בתחת. לא. אם צריך לחתוך את החלק הזה מהזה. אל תדאג, אני אצנזר את זה. טוב. אבל אם אתם לא רוצים אותי פה, ובכן, אתם לא... תגיבו. הכל קשור בלהגיב ולדעת. אנחנו לא יודעים מה אתם חושבים, ואנחנו רוצים שתגיבו לנו איך עוד לשפר את הסדרה. מה עוד לסדר. ואם אתם כבר שם תעשו לייק. ולא לשכוח לייק. ולעקוב אחרינו, בגלל שאנחנו משחררים עכשיו יומיומי. כל מיני סדרות חדשות הולכות להיות שלנו. ועכשיו איבדתי את הבית. טוב, אני מחפש אותו. מצאתי, נראה לי, כן. אושר קישטה. כן, אושר פה מתחיל לעשות דברים... מלחיצים. לא כדאי לכם לדעת. לא לקחתי קונצרטה. הוא לא לוקח את הלין. לוקח קונצרטה. לא, היום לא לקח. בפרק הבא אני רוצה להתחיל עם המכונות האלה. ובפרק הבא אני אקח קונצרטה. ובזמן שלא תהיו פה אני אמשיך לחצוב ולהשיג עוד כל מיני דברים. ולסדר מקומות טובים יותר לבית. כן, ולסדר את הבית, ויאללה ביי. אתה רוצה להגיד עוד משהו אשר? כן, הם... comment, like, subscribe! יאללה ביי.